את המחקר שלכם אתם פותחים בהצגת מספר תהליכים העוברים על החברה החרדית בעשורים האחרונים. תהליכים שמערערים ואף סודקים את חומת הסגירות והבדלנות החרדית. מה הם אותם התהליכים? ועל רקע זה, מה הייתה מטרת המחקר שהוגדרה על ידכם? זה נכון, החברה החרדית עוברת תהליכים משמעותיים בעשורים האחרונים. אנחנו במחקר שלנו בחרנו לסווג את התהליכים השונים לתוך שלוש קטגוריות מרכזיות. הקטגוריה הראשונה עוסקת בשינויים ההנהגתיים. זה בא לידי ביטוי בהיעדר הנהגה כריזמטית ודינמית של החרדיות הקלאסית. לעומת זה יש התפתחות של הנהגה שהיא הנהגה מוניציפלית ומאוד מאוד פרקטית, ויש השפעה מאוד מאוד גדולה. הפטירה של הרב אלישיב בתקופה האחרונה עשויה להשפיע על התהליכים השונים בהקשר הזה. הקטגוריה השנייה עסקה בשינויים התרבותיים. יציאה לשוק העבודה מסיבית יותר במרחבים החילוניים, כניסה להשכלה גבוהה, כניסה מסיבית של האינטרנט לתוך הציבור החרדי ותרבות צריכה שרק הולכת וגדלה והולכת ומתגברת. ובקטגוריה השלישית עסקנו בשינויים הכלכליים, גם הגלובליים וגם המקומיים, שיש להם השפעה לא פשוטה על התא המשפחתי החרדי, שגם ככה קשה לו מבחינה כלכלית. אבל אולי השינוי המסיבי ביותר, או המשמעותי ביותר לתזוזה הזאת של חומות הבדלנות החרדית, זה הגידול המספרי. החברה החרדית גדלה ב6% כל שנה. הגידול הדמוגרפי הזה מרחיב את גבולות הליבה החרדית, החרדיות הקלאסית, ומייצר בעצם קבוצות חרדיות חדשות, ביניהם גם החרדיות המודרנית. ומתוך התהליכים האלה, אנחנו ביקשנו לשים זרקור על תת קבוצה שלדעתנו הולכת וגדלה, החרדיות המודרנית, מעמד הביניים החרדי. וצריך להבין שזו קבוצה מיוחדת. מצד אחד היא רואה את עצמה כחלק מהחברה החרדית, מצד שני היא לא ממדרת עצמה מהישראליות, מהחילוניות, מרשות הרבים הישראלית. ביקשנו לאפיין אותה וגם ביקשנו לשאול מה ההשפעה של יצירה של קבוצה כזאת, איך היא משפיעה על הציבור החרדי פנימה ועל הציבור החילוני, והאם זו תופעה בכלל של בודדים, של יחידים, או שאפשר את היחידים האלה להפוך לקבוצה, לקבוצה מאורגנת, עם מוסדות חינוך, עם מוסדות רוחניים, עם הנהגה פוליטית. האם אפשר להפוך אותם מתוך קבוצה של יחידים לקבוצה מאורגנת? אחת הנקודות המעניינות במחקרכם היא עבודה משותפת כשני חוקרים המגיעים לשדה המחקר, משני קצוות הסרגל שבין קרבה לזרות. כיצד נאספו ממצאי המחקר ומה הייתה יחידיותה של העבודה המשותפת? המתודולוגיה של המחקר היא מתודולוגית מחקר איכותנית, והיא מבוססת על קודם כל היכרות קרובה עם הסביבה הטבעית ועל רעיונות עומק גם עם חברי הקבוצה, עם ראשי מנגנונים פוליטיים ועם ראשי מוסדות חינוך. במחקר הזה רואיינו בסביבות 30 מרואיינים, בני 30 עד 40, בעלי משפחות של 7-8 נפשות, מרביתם גרים במרכז הארץ בערים מעורבות, על גבול בני ברק, רמת גן, ירושלים, פתח תקווה. רובם ככולם בעלי השכלה אקדמית או השכלה מקצועית ובעלי מקצועות חופשיים. הקבוצה הזאת אבל היא מאוד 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 מגוונת, ויש כאלה שהגיעו במקור מהחרדיות הקלאסית ויש כאלה שהגיעו ממשפחות מודרניות. השתדלנו בתוך המחקר לתת במה לכל הקולות שמיוצגים בתוך הקבוצה. שאלת על שיתוף הפעולה. על שיתוף הפעולה בין חוקר שהוא זר לשדה המחקר לבין חוקר שהוא קרוב. ובאמת השיתוף פעולה הוא ייחודי פה. על הסרגל הזה שבין זרות לקרבה, אנחנו ראינו את שדה המחקר ואת הממצאים מזוויות מבט שונות, מנקודות מבט שונות. שאולי היתרון של החוקר שהוא זר זה שהפריזמה שלו רחבה יותר, אובייקטיבית יותר, אנליטית יותר, אבל החיסרון שלו שהוא מתקשה יותר להגיע לעומקם של דברים. וזה היתרון של החוקר שהוא קרוב לשדה. הוא מכיר, במקרה הזה, חי מכיר את הקבוצה על בוריה, הוא מכיר את עולם המושגים, הוא מכיר את הטרמינולוגיה. קל להגיע לרבדים מאוד מאוד עמוקים, יחסית בצורה מהירה. החיסרון של חוקר קרוב זה שהוא לפעמים עם אג'נדה, ולפעמים נטו לאובייקטיביות. השתדלנו בשיתוף הפעולה בינינו לנטרל את החולשות אחד של השני, של זה שזר וזה שקרוב, וכמובן לנצל את החוזקות. על פי ממצאי המחקר, מה מאפייניה של הקבוצה החרדית המודרנית של מעמד הביניים החרדי כפי שהוגדר על ידכם?
המחקר מציג בצורה מאוד רחבה ומאוד מפורטת את המאפיינים השונים של מה שאנחנו הגדרנו מעמד הביניים החרדי. ובאמת קצרה פה היריעה, בחרתי כמה נקודות. הנקודה הראשונה הזכרתי קודם. נשים וגברים בעלי השכלה אקדמית או השכלה מקצועית, בעלי מקצועות חופשיים מתקשורת, דרך עריכת דין, רואי חשבון והרשימה ארוכה. הגברים כולם בוגרי ישיבות חרדיות, ככה שגם לאחר מכן, ביום עבודה מאוד מאוד עמוס, כמו בציבור הכללי, הם מקפידים, אבל מה שנקרא לקבוע עיתים לתורה. בתדירות שהיא תדירות קבועה ויחסית קבועה, שיעורים וחברותות ולמידה ביחד. נקודה מעניינת אחרת היא נקודה שעוסקת בשירות הצבאי. לפני כניסה להשכלה גבוהה, לפני יציאה לשוק העבודה, חברי הקבוצה מרביתם הולכים לצבא, למסגרות שהן מסגרות יהודיות לציבור החרדי. בעבר זה היה יותר מורים חיילים, שלב ב', היום זה יותר המסגרות החדשות, כמו נחל חרדי, השחרים למיניהם, שירות אזרחי לאומי. נקודה אחרת היא הנושא התרבותי. מצד אחד הקבוצה הזאת ניזונה מהתרבות החרדית, באופן מוחלט ומלא. מצד שני, חברי הקבוצה צורכים תרבות מערבית לכל דבר ועניין. זה תקשורת כללית. זה אינטרנט בצורה ברורה, זה ספרות יפה, ספורט, שהרבה פחות מקובל בחרדיות הקלאסית, יציאה לנופש בארץ ובחול, צו אופנה שהוא צו אופנה, אני אגיד בעדינות, שונה מצו האופנה שמאפיין את החרדיות הקלאסית. סך הכל הם צורכים תרבות מערבית באופן מלא. ואולי הנקודה האחרונה שאני חושבת שחשוב לציין, זה נושא של מעמד האישה. נשים, אמרתי, נשים משכילות, נשים שמחזיקות במשרות ייצוגיות, בעלות רישיונות נהיגה, בעלות רכב צמוד, פנאי נשי שרק הולך ומתפתח, טיפוח נשי, שיעורי ילודה שהולכים וקטנים, וזה דבר מאוד משמעותי. בסך הכל הקבוצה החרדית המודרנית מכניסה שיח מאוד מאוד מתקדם בהקשר של האישה לתוך השיח בכלל בחברה החרדית. ועל מה לא דיברנו? לא דיברנו על בחירה של מוסדות לימוד חרדיים לילדים, ולא דיברנו על השקפות האידיאולוגיות המאוד מאוד חרדיות של חברי הקבוצה, ועל בחירה של בית הכנסת, ועל נקודות נוספות שמופיעות בצורה רחבה במחקר. אני רוצה עוד נקודה אחת. מתרבות של או אידיאולוגיה של או-או, שכל כך מאפיינת את החרדיות הקלאסית, החרדיות המודרנית, בני מעמד הביניים החרדי, עוברים לאידיאולוגיה של גם וגם, הם חיים על קו התפר. מצד אחד הם רואים את עצמם כחלק מהתרבות ומהקבוצה החרדית. מצד שני, הם רואים את עצמם כחלק מהרשות הרבים הישראלית, מהחילוניות. והם לא חושבים שזה דבר שצריך לגרום להם להיפלט מהמסגרות החרדיות. מה שכן זה מחייב, זה מחייב את הורדת חומת הבדלנות החרדית. להוריד אותה, להקטין אותה, למוסס אותה, זה פשוט דבר שמתחייב. האם בכלל ניתן להגדיר את חברי קבוצה זו כחרדים? זו שאלה מרכזית במחקר הזה. כי אם הם בכלל חרדים, אולי זה בכלל תחנת, אולי זה בכלל תחפושת, אולי זה בכלל תחנת ביניים. אולי זה תחנת ביניים בדרך לדתיות לאומית, אולי זה תחנת ביניים בדרך לזהות דתית אחרת. כתבנו את זה במחקר, ואנחנו לגמרי עומדים מאחורי זה, שהקבוצה החרדית מודרנית היא קבוצה חרדית, וזה מכמה טעמים. קודם כל, הם מגדירים את עצמם כחרדית, חרדים, ברמת הזהות העצמית. האידיאולוגיה שלהם, השקפות העולם שלהם, הם השקפות עולם חרדיות. והם מקיימים קשר רציף בצורה מלאה עם העולם החרדי. לא מדובר פה בתחפושת, לא מדובר פה בתחנת ביניים בדרך לפריקת עול כלשהי, זו בחירה. זו בחירה מודעת, זו בחירה קפדנית, זו בחירה ידועה וקבועה של חברי הקבוצה החרדית המודרנית להיות חלק, להמשיך להיות חלק מהחברה החרדית. רק יש פה איזו נקודה שבאמת חייבים לציין. שחוץ מהביקורת הזאת, האם הם בכלל חרדים, כן, לא חרדים, הביקורת החיצונית, יש פה שאלות של זהות ושייכות שמאוד מאוד מטרידות ומעסיקות את חברי הקבוצה החרדית המודרנית, את בני מעמד הביניים החרדית.